קוראים לי נתי דלמן, מראשון לציון, ואני בת 18. אני לא אהבתי את האף שלי, ואת איך שהוא נראה, ואת הצורה שלו, זה ממש הפריע לי, והוריד לי את כל הביטחון. היה לו גבעה כזאת באמצע, והוא היה ארוך. ממש לא יפה. לא. כבר מגיל 12 אני חופרת להורים שלי שאני רוצה לעשות ניתוח, אבל אף פעם לא היה לי את האומץ. הגענו לדוקטור צרפתי כי הוא מומחה לאפים, וממש המליצו עליו, וכבר אחרי 3 רופאים שהלכנו לייעוץ, באנו אליו וישר אמא שלי ישר נדלקה, כאילו, שמחה עליו מהרגע הראשון שנכנסנו. ניתוח הם ממש דאגו, כל שנייה היה בסדר, התחלתי לבכות בכלל. כשנכנסתי התחלתי לבכות, והמרדים בא, ליטף אותי, אמר לי, הכל יהיה בסדר, לא תרגישי כלום, ממש הרגיעו, צוות מסור כזה, כמו משפחה. אני מאוד מרוצה מאיך שהאף יצא. אני ממש, הביטחון שלי עלה לשמיים. מצטלמת מפרופיל פתאום, לא, בלי לפחד, בלי שום דבר. אני ממש מרוצה. מי שלא מכיר אותי לא שם לב בכלל שעשיתי ניתוח. זה ממש לא נראה אף מנותח. רק מי שמכיר אותי שם לב לשינוי, ואז שאל. אז אמרתי כן, ואמרו ממש יפה. אני מאוד ממליצה ללכת לדוקטור צרפתי. ממש הוא כמו אבא, הוא ממש מסור, הוא כל מקרה לוקח אישי, כאילו זה הבת שלו. כל מקרה הוא לוקח עד הסוף, ועד שזה לא יצא עד הנקודה הכי נכונה, הוא לא מוותר, והוא יעשה עוד, הוא ממש ישקיע בכל מקרה.